לאחותנו היקרה והאהובה. הגעת לגיל שלנו, למסגרת איתנו, אנחנו מאוד מאוד שמחים, אבל מקווים שיהיו לך חיים טובים יותר. ברוך השם, אנחנו לא מתלוננים. העיקר שתזכי להרבה בריאות טובה, ברכה והצלחה, ותמיד רק טוב תראי, ומנכדים והנינים תהני כמה שרק אפשר. ייתן לך הקדוש ברוך הוא מלוא התנה, ברכות מכל טוב. אוהבים אותך עד בלי די, ותמיד אני לצידך, מתי שתצטרכי. אוהבים אותך מאוד מאוד. אחותנו רבקה היקרה והאהובה, לרגל יום הולדתך ה-80, אנו מבקשים לברך אותך מכל הלב. 80 שנה של חיים מלאי משמעות וחסד, אהבה, נתינה, מסירות ואמונה. לאורך השנים היית עמוד התווך במשפחתך, רעיה מסורה, אמא וסבתא אוהבת. אחות יקרה שכולנו גאים בה ואוהבים אותה. חז"ל בפרקי אבות מלמדים אותנו כי בין 80 לגבורה. כמה עמוקים הדברים, הגבורה האמיתית היא כוח הנפש, היכולת להמשיך לצעוד באמונה, באהבה ובתקווה, גם כאשר החיים מזמנים ניסיונות ואתגרים. לפני מספר שנים נפרדת מאשר בעלך היקר. עמו זכית לבנות בית נאמן, מלא אהבה, כבוד הדדי ושותפות אמיתית. אמנם חסרונו מורגש תמיד, אך זכרו הטוב, הדרך המשותפת שבניתם, המשפחה המפוארת שהקמתם יחד, ממשיכים ללוות אותך ולהאיר את חייך, יהי זכרו ברוך ונצור בלב כל אוהביו. עלייך ניתן לומר את הפסוק מתהילים, אורך ימים אשביעהו ואראהו בישועתי. יהי רצון שתזכי לעוד שנים רבות של בריאות איתנה, שלווה, שמחה ונחת משלושת ילדייך ובני זוגם, נכדייך ונינייך. הקדוש ברוך הוא ימשיך להעניק לך כוחות אור ושמחת חיים, ותזכי לראות את כל משפחתך הולכת בדרך טובה, בדרך של תורה, חסד ומעשים טובים. שתזכי לעוד שנים רבות וטובות עד 120, מתוך בריאות איתנה, אושר ואושר, באהבת המשפחה כולה ובשפע של נחת ושמחות לרוב. באהבה גדולה ובהערכה עמוקה וביכולים לבביים וחמים, שלך מכל הלב, אחיך דוד ולאה. רבקה יקרה, מזל טוב בהגיעך לגיל 80. בשם החברות דליה, יפה, חדווה, אני ומסה, אנחנו מאחלות לך הצלחה בכל, בריאות טובה, נחת, תמשיכי להיות חברה טובה, להעניק ולפרגן ולהכיל אותנו. טוב, רבקה, אני גם מצטרפת לברכות. רבקה, המשיכי להיות כמו שאת, אישה טובת לב, מוכנה לעזור לכל אחד, אישה חכמה, יודעת להתנהל, יודעת גם לתת עצות חכמות. המשיכי להיות כמו שאת, חמודה וטובה לכל אחד, מוכנה לתת מעצמך לכל אחד ולהעניק לכולם רק טוב. עד 120 ו-80 שנה שמלאו לך עד 120 בבריאות טובה. רבקה, מזל טוב ליום הולדתך, עד שישבת כאן בעמדת המזכירות בבית ספר דרכי נועם לפני מספר שנים. מפה את ניהלת מצד אחד את בית ספר נועם, מצד שני את חוג גפן, מצד שלישי את כל המשפחה. אני מאחלת לך שתמשיכי במרץ, בבריאות, לעוד הרבה שנים טובות ומאושרות. וכאן מכל בית ספר דרכי נועם כולם מתגעגעים אלייך וזוכרים את כל העבודה המסורה שלך. מזל טוב והרבה נחת. ימים לילות לוחש אליך אלוקיי,
אביב שבמרומים קבל את תפילותיי. אנא שמור דרכיה, הגשם חלומותיה, ותן ברכה במעשה ידיה. אנא שמור דרכיה, הגשם חלומותיה, ותן ברכה במעשה ידיה. בכל אשר תלכי, תלכי תמיד בדרך, זכרי שלעולם ישמור עלייך מלך. את אוצר כל כך מושלם, הכי יקר שבעולם, עצמי את יופייך, המשיכי לחייך. ואלוקים יאיר את מזלך. זר ודים אשזור אניח לראשך, שביל המחר עכשיו סלול כבר בדרכך. חומת מגן אהיה לך, תורת אמת אתן לך, אהיה כאן בשבילך באמונה. חומת מגן אהיה לך, תורת אמת אתן לך, אהיה כאן בשבילך באהבה. בכל אשר תלכי, תלכי תמיד בדרך, זכרי שלעולם ישמור עלייך מלך. את אוצר כל כך מושלם, הכי יקר שבעולם, הצני את יופייך, המשיכי לחייך. ואלוקים יאיר את מזלך. בכל אשר תלכי, תלכי תמיד בדרך, זכרי שלעולם נשמור עלייך מלך. את אוצר כל כך מושלם, הכי יקר שבעולם, עצמי את יופייך, המשיכי לחייך. ואלוקים יאיר את מזלך. המשיכי לחייך, ואלוקים יאיר את מזלך. אלוקים יאיר את מזלך. מתפללת בשבילך ועושה למענך את הטוב שבעולם. אמא שיודעת בלי לשאול, לא תיתן לך ליפול, כשעצוב לך תבוא ותלטף, בזרועותיה תתעטף, וכשצריך מילה טובה שתחמם את הלב. אמא, תודה לך על כל מה
בכל מה שעשיתי האמנת, אותי תמיד על דרך מלך שמת, תמיד רצית שיהיה לי טוב. אמא מתפללת בשבילך ועושה למענך את הטוב שבעולם. אמא שיודעת בלי לשאול, לא תיתן לך ליפול, וכשעצוב לך תבוא תלטף, בזרועותיה תתעטף, וכשצריך מילה טובה שתחמם את הלב. אמא, תודה לך על כל מה שלי נתן, בכל מה שעשיתי האמנת, אותי תמיד על דרך מלך שמת, תמיד רצית שיהיה לי טוב. אמא, תודה לך על כל מה שלי נתן, בכל מה שעשיתי האמנת, אותי תמיד על דרך מלך שמת, תמיד רצית שיהיה לי טוב. אמא, תודה לך על כל מה שלי נתן, בכל מה שעשיתי האמנת, אותי תמיד על דרך מלך שמת, תמיד רצית שיהיה